מה קורה חברים? כאן טל מישראל סקוד. היום אני הולך לעשות לכם סרטון שבעצם אני מסביר איך להדביק את הגריפ טייפ בצורה טובה, נוחה ומושלמת. מה שאתם תצטרכו בשביל להדביק את הגריפ טייפ בבית שלכם זה סכין יפני ומברג או מפתח הלם, כל דבר בעצם שיעזור לכם במהלך ההדבקה. אז קדימה, בואו נתחיל בסרטון. טוב חברים, אז בואו נתחיל. יש לנו את הדק של הזאב. אני הורדתי לדק את הברקס ואת הציר האחורי, שבעצם יהיה לי נוח להדביק את כל הגריפ טייפ על כל הדק. בעצם שיש לנו את הגריפ טייפ שקנינו, אנחנו רוצים להדביק אותו שהלוגו יהיה במרכז והגריפ טייפ יהיה באמצע. אז מה שאני עושה, אני מניח את הגריפ טייפ לפני על הדק ופחות או יותר מבין איפה אני רוצה את הלוגו, פחות או יותר, וכמובן שזה יהיה באמצע. לאחר שאני מרוצה מהמיקום שבחרתי, אני משתמש בשיטה שאני עושה קיפול קל, וככה אני יודע, יש לי פה את הסימן הזה, וככה אני יודע מתי אני צריך להיות פה ובדיוק איפה להדביק. אז אחרי שהבנו את זה, אנחנו ניקח את הגריפ טייפ, נוריד את הדק, ואני הולך להדביק. כמובן תוודאו שהדק נקי. הנה אני רואה את הסימון ואני מדביק בעצם את הגריפ טייפ בצורה מאוד מאוד פשוטה, החלק הקל מה שנקרא. אחרי שהדבקתם אפשר להשתמש בדף ובעצם להדק את המדבקה בצורה כזאת. לאחר מכן מה שאני אעשה, אני יכול לקחת מברג או מפתח הלם, מה שנוח לכם, ובעצם אני מתחיל לשייף את הגריפ טייפ מסביב לדק. אוקיי, אז אחרי ששייפנו רק חלק מהדק, יש לנו להמשיך בעצם את השיוף. אז מה שאני רוצה, אני רוצה בעצם שהגריפ טייפ יהיה על כל הצורה של הדק. אז אני מגיע לחלק העליון, ועם הסכין יפני אני עושה פס כלפי מטה, ואז אני משכיב פשוט את הגריפ טייפ בצורה הזו, מאוד מאוד פשוט. אותו דבר אני עושה גם לצד הזה, ואני מדביק את הגריפ טייפ. יש לנו את החלק האחורי, שגם פה אני בעצם רוצה לעשות פס באמצע. אפשר להתחיל את הפס מכאן, מי שקצת יותר נוח לו יכול לעשות את זה ממש, להכניס את הסכין יפני באמצע ולחתוך עד שאני מגיע בעצם לסוף של הדק. אני לוקח שוב את המפתח הלם או את המברג, ואני בעצם ממשיך לשייף את הצורה של הדק. לאחר בעצם ששייפנו מסביב לכל הדק, לדק שלנו יש ברקס. כמובן שהברגים שלו נמצאים כאן. אז מה שאני עושה, אני מחפש את החורים עם האגודלים, ואני בעצם מוצא את שני החורים של הברקס. אני יכול להשתמש באגודה, אני יכול להשתמש באצבע שלי, ואם תראו, מספיק שדחפתי עם היד, יש לי כבר פה, קשה מאוד לראות את זה, אבל אם תסתכלו ממש טוב, אתם תראו פה את הסימנים של הברקס. מי שרוצה הוא יכול כמובן גם לשייף אותם.
אני אישית לא משייף, מספיק לי הלחיצות האלו, ומה שבעצם אני עושה, אני מכניס את הסכין יפני כמה שיותר צמוד לחור, ואני עושה סיבוב מעגלי. אני ממש מסובב את כל הדק, ובעצם אני חותך את החור של הברקס בצורה יפה. גם פה מכניס את הסכין יפני, מצמיד אותו ועושה סיבוב. עושה סיבוב בעצם של כל הברקס, וככה זה נראה. אחרי שסיימנו בעצם לשייף את כל הדק, אני יכול להמשיך פה את החלק האחורי. אני רוצה תמיד להרים את הגריפ טייפ כלפי מעלה. תמיד שאנחנו חותכים את הגריפ טייפ, אנחנו רוצים להרים אותו כלפי מעלה, שיהיה לנו כמה שיותר מדויק. אז כשאני מתחיל עם החלק האחורי, שיצא לי כמה שיותר מושלם, אני מתחיל מהאמצע של החלק האחורי, ובעצם עושה פס כלפי חוץ, ואז עושה פס כלפי פנים. ככה יוצא לי הכי מושלם בלי טעויות. אז שוב אני אראה לכם, אני עושה פס באמצע עם הגריפ טייפ כלפי מעלה, פנס כלפי חוץ ופנס כלפי פנים. ככה בעצם אני דואג שאני חותך את זה בצורה הכי טובה שיש. יש לנו את כל החלק הזה של הגריפ טייפ, פשוט חותכים. גם פה אני עושה פנס מהאמצע, אותו דבר, פנס. אני יכול גם להתחיל מפה, זה לא משנה. מה שחשוב שתחתכו את הגריפ טייפ בצורה כמה שיותר חלקה, וכמובן תהיו זהירים שאתם עובדים עם הסכין יפני. יש את החלק כאן האמצעי, אז אני יכול לקחת את המברק ובעצם אני יכול לשייף את החלק של הריתוך. אם אני מצמיד את המברק, הוא יודע לסמן לי גם המפתח אלן בדיוק את החלק של הריתוך. ככה אני יודע בדיוק איפה אני צריך לחתוך. גם פה. לאחר מכן לוקחים את הסכין יפני והולכים עם הסימון שעשינו. גם פה מקדימה הולכים עם הסימון. אחרי שעשינו את הסימון אפשר להוריד את החלק הזה, הוא ירד בשנייה. אני גם שומר לי אותו, אני מקפל אותו בצורה הזו, ואיתו אני הולך גם לשייף את כל המסביב. בואו נוריד את החלק הזה. את הנייר שיוף ששמרנו אני בעצם מתחיל לשייף. השיוף דואג להסיר את כל החתיכות הקטנות האלה שיכול להיות שלא נחתכו עד הסוף כמו שצריך, והוא דואג שהגריפ טייפ יישב כמו שצריך על הדק. זאת אומרת, אם יש לי את החלק כאן ואני יכול עם האצבע להרים את הגריפ טייפ, ספציפית לא, אבל עדיין זה חשוב לשייף. פה נגיד לצורך העניין, אתם רואים? יש את החלק הזה שאני יכול להרים עם האצבע. אחרי שאני אשייף, אין שום חלק שאני יכול להרים. מה זה אומר? שהשיוף מאוד מאוד חשוב לשלב הסופי, כי הוא בעצם נותן לכם את השלמות
שאתם רוצים שהגריפ טייפ יישב על הדק. ככה בעצם הגריפ טייפ לא ילך לשום מקום, לכן חשוב לשייף את הגריפ טייפ. וזהו חברים, ככה מדביקים בעצם גריפ טייפ. אל תשכחו להירשם לערוץ ולעשות לנו לייק לסרטון.